שובה ישראל עד השם אלוקיך. אלו דברי הנביא הושע אלינו בתחילת ההפטרה, ועל שם כך נקראת השבת הקרובה שבת שובה או גם שבת תשובה. המפרשים שמים לב לכך שבפסוק הבא לא נאמר רק שובו עד השם, אלא קחו עמכם דברים ושובו אל השם. למה בהתחלה עד השם ואחר כך אל השם? התשובה הקלאסית של הפרשנים היא שמי שחוזר בתשובה מיראה הוא חוזר עד השם, אבל מי שמצליח לחזור בתשובה מאהבה הוא חוזר אל השם. ברצוני להוסיף דבר קטן. בימים האלה בסרט ימי התשובה אנחנו מתפללים עבור שנה טובה שתבוא עלינו. אנחנו רגילים לחשוב שקודם כל הדברים ימשיכו לטובה כמו שהיו, שדברים רעים לא יקרו, ואם אפשר להוסיף עוד כמה דברים טובים, מה טוב בעזרת השם. אבל ראיתי ניסוח אחר לגמרי, שבימים האלה הקדוש ברוך הוא בורא את החיים של השנה החדשה. זאת אומרת שכל מה שאנחנו מקבלים זה לא מובן מאליו, אלא הכל נברא מחדש בימים האלה. ולכן, כמו שאמרנו הבוקר בסליחות של האשכנזים, כי עמך מקור חיים, מצטטים את הפסוק מתהילים, אצל הקדוש ברוך הוא מקור חיים. ולכן אם אנחנו חוזרים בתשובה עד השם, אז אנחנו מגיעים רק אל מקור החיים. אבל אם אנחנו חוזרים אל השם, עוד שלב, עוד מעלה, אז אנחנו חוזרים אל מקור החיים עצמו, ואנחנו שותפים בבריאת החיים של השנה החדשה. בעזרת השם שנזכה שהקדוש ברוך הוא יברא לנו חיים טובים חדשים לשנה הקרובה, בעזרת השם שנדע להכיר בטוב ולהעריך את מה שאנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא, שתהיה שבת שלום ושנה טובה.